רוצה לדבר איתכם על מספרים. מספרים סובבים אותנו כל הזמן בחיים, נכון? אם זה שיעורי מתמטיקה, חשבון במקולת, מספרי בתים, מספרי רישוי. אנחנו מוקפים בהם. ואת האמת, זה עוזר לנו הסדר הזה. הכל מאורגן, הכל מתויק. זה מאוד נוח. אבל אני רואה מספרים בדרך אחרת משאר אנשים. בואו נסתכל שנייה על ארבעתם. 1, 2, 3, ו-4. אצלי כל אחד מארבעתה מייצג משהו. אם זה רגש או דמות. אני אתחיל מההתחלה. כשהייתי בת 12, גיליתי שאבא שלי חולה במאניה דפרסיה. מאניה דפרסיה, או בשמה אחר, הפרעה דו-קוטבית, זו מחלה נפשית שהחולה בלעיתים נמצא במצב של מאניה, מצב שהוא מרגיש שמלך העולם יכול לעשות הכל, אבל גם מתעצבן נורא מהר ומבזבז הרבה כסף. או במצב ההפוך, מצב דפרסיה. שזה מצב של דיכאון עם כל הדברים הרעים שהדיכאון מביא איתו. אז אני זוכרת ממש חודשים שלמים שאבא שלי לא יצא מהחדר שלו כשהוא היה בדיפרסיה, וגם הרבה ריבים של ההורים שלי כשהוא היה במאניה. כמובן שיש גם את המצב המאוזן, זה כל החולים רוצים לשאוף אליו. אבל באותה תקופה הוא היה במאניה חזקה, שלא ראיתי לפני זה. אז אחרי שאני והחיות שלי קיבלנו הסבר מפורט על המצב שלו, הוא עזב את הבית. וזה מוטט אותי. הרגשתי איך לאט לאט אני נכנסת לדיכאון. ולא יכולתי לעשות נגד זה שום דבר. כן, ואם אתם פה בקהל יודעים מה זה להרגיש בדיכאון, זה לשכב שעות שלמות במיטה בלי שום כוח לצאת ממנה, ולבהות בתקרה, ולחשוב מחשבות נוראיות, לחשוב על מוות, לחשוב על חוסר התועלת שלי בעולם. ותבינו שאז הייתי רק ילדה בת 12. אבל באותה תקופה הבטחתי לאמא שלי משהו. הבטחתי לה שאני לא אפגע בעצמי. תגידו, מכירים את הילדה הזאת בכיתה שלכם, שבהפסקות במקום לצאת עם כולם, היא יושבת ככה מסוגרת בעצמה, מציירת ציורים דיכאוניים? ככה אני הייתי. למעשה 20% מבני הנוער חושבים מחשבות אובדניות. וכשאני שמעתי את הנתון הסטטיסטי הזה, לפני כמה שבועות, בכיתי. כי 20% זה 1 מתוך 5, שזה מלא בני נוער שחושבים מחשבות כאלה. אבל בסופו של דבר יצאתי מהדיכאון, כמו הרבה אנשים אחרים. זוכרים את המספרים? זה היה בזכותם. הפעם הראשונה שהם הופיעו, הלילה, הראשון שהם הופיעו, זה היה הלילה שבו גיליתי שחברה מאוד קרובה שלי, מאושפזת בבית חולים במצב של דיכאון קליני. ואני הרגשתי שיש מסביבי טבעת, והיא הולכת ומתהדקת, ואין לי שום דבר שאני יכולה לעשות כדי לעצור את זה. קודם כל אבא שלי, אחרי זה היא, ואולי, אולי עכשיו גם אני, הרגשתי כאב כל כך חזק שהייתי חייבת להוציא אותו איכשהו. ידעתי שאני רוצה לפגוע בעצמי. אבל מרוב כל המחשבות והקולות שהיו לי בראש, לא הצלחתי להבין מה אני רוצה. אז לקחתי מחברת, וחילקתי את הקולות שהיו לי בראש למספרים מ-1 עד 4. מהר מאוד המספרים האלו נהפכו לדמויות עם התנהגויות ורצונות משל עצמן. הם מספרים לפי סדר ההופעה שלהם. אז מספר אחד היה מספר ראשון. מספר אחת פקד עליי לשרוט את עצמי. להכאיב לעצמי וככה להפסיק את הכאב בדרך אירונית. מספר אחת השתלט עליי לגמרי, והפרתי את ההבטחה שלי לאמא. אני אראה לכם איך ציירתי אותו במחברת. הוא היה נער כזה, רזה, צנום. היה לו שיער שומני ושחור שכיסה לו לגמרי את העיניים. אני לא יודעת אם היו לו עיניים שיכולות לראות מה הוא עושה לי. והיה לו כזה, הוא אף פעם לא חייך, והוא כל הזמן הלך ככה. לא ממש אהבתי אותו. מספר 2 היה מספר הבא בתור. הוא היה מספר המזויף. אני אסביר למה. הוא היה נראה בדיוק כמוני, רק יותר טוב. יותר שמח, יותר חברותי. אבל זה לא היה אמיתי כל זה. כי למספר 2 כאב. כאב לו מאוד. אבל הוא הכניס את הכאב. הוא לא הראה אותו לאף אחד. והחיוך שלו זה חיוך מזויף. מספר 2 ממש, אחרי המעשה, הוא פשוט התחנן שבבוקר למחרת אני אלך לבית ספר, שמחה ואופטימית עד כמה שיכולתי להיות באותה תקופה. הוא רוצה לטטט את כל הרגשות שלי מתחת לשטיח ולהשאיר אותם שם. ואז הופיע מספר 3. מספר 3, אותו אני הכי אוהבת. הוא היה גם כן נער כזה, רק שהוא היה הרבה יותר גבוה מכולם. היה לו שיער מטולטל, צבע חום. היה לו כזה מבט חם בעיניים, והחיוך שלו
החיוך שלו היה אמיתי לחלוטין, בניגוד לחיוך של מספר 2. מספר 3 החזיק אותי חזק חזק אחרי המעשה, ואמר לי לספר על זה למישהו. אז בבוקר למחרת, בזכותו הלכתי לפסיכולוגית וסיפרתי לה הכל. כמה ימים אחרי זה השפזו אותי, והפסיכיאטר קבע שאני סובלת מדיכאון. וואלה. אבל שלושת המספרים האלה הלכו ונהיו יותר ויותר גדולים בראש שלי, עד שהייתי חייבת עוד מספר כדי לאזן את המצב. אז הופיע מספר 4. אני. הרצונות שלי, ערבוב של כל הדמויות ביחד, אני שלפני הדיכאון, איך שלא תקראו לזה. אבל זה לא משנה, כי הוא היה שם. ככה דיברתי איתם, דרך המחברת, נקרא לכם קטע. אוף, מספר 1. כססת לנו את הציפורניים, הן היו כל כך יפות ואסתטיות. לא כססתי את כולן, וחוץ מזה, כותבים אסתטיות עם טף בהתחלה. תהיה מחובר למציאות מספר 3, זה כול הציפורניים. היי, מה אתם אומרים שנעשה בחופש, אם רוצה שאני אלך לקייטנה? לא, תשארי בבית, במיטה, את יודעת שאין לי כוח לצאת. שקט מספר 1, אני רוצה ללכת. מספר 2? צחקת אותי. אתה רוצה ללכת רק כדי להראות לכולם שאנחנו בסדר גמור. ים זוי אף אחד, מי מקשיב לך בכלל? אני מקשיב לו. אתה יודע שיעל רוצה ללכת. לא, היא לא רוצה ללכת. יעל מקשיבה לי עכשיו. בשלב הזה המספרים הלכו ונהיו יותר ויותר עצמאיים, עד שכשכתבתי בשמם במחברת, הכתב שלי השתנה לחלוטין כשעברתי ממספר למספר. וזה הפחיד אותי. יכולתי לעבור מול מראה ולא לראות את עצמי. ראיתי את מספר 1. אז הדיכאון שלי הלך והחריף. ולא משנה עד כמה דיברתי עם הפסיכיאטר, הפסיכולוגית, או אפילו ההורים שלי. לא הצלחתי להשקיט את המלחמה הרותחת, שהתנהלה לי ממש כאן. ולילה אחד הרגשה הזאת הייתה מאוד חזקה. שכבתי במיטה, בחושך, ומספר 1 דיבר איתי. הוא הרגיש את הכאב שגם אני הרגשתי, והוא רצה לשים קץ לכאב הזה. אבל לא בדרך הטובה. תכנה לי תוכניות מאוד מפרטות, איך אני אשים קץ לכאב הזה. ופחדתי מהתוכניות שלו. אבל כששכבתי שם בחושך, יכולתי להבין למה הוא רוצה לעשות את זה. יכולתי להזדהות איתו. וגם הייתי בטוחה שזאת הדרך היחידה שלי להפסיק את הכאב. להפסיק את הכל. אז קמתי מהמיטה, ובאתי לעשות את מה שהוא אמר לי. אבל בדיוק ברגע שהושטתי את היד אל הדלת, הופיע מספר 3. מספר 3 דיבר איתי שעה, באמת. הוא הזכיר לי את כל הטוב שבחיים. את החלומות שלא הגשמתי, את האנשים שלא פגשתי עדיין, את המעשים שלא הספקתי לעשות. את רק בתחילת הדרך, כך הוא אמר לי. נכון, פחדת מאוד, ואת לא יודעת איך להתמודד עם מספר 1. אבל אני מבטיח לך, אני מבטיח לך, יעל, שאם לא תשכחי אותי, תצליחי לצאת מהמצב הזה. אל תפגעי בעצמך, יעל. כי מהמעשה שאת מתכננת לעשות, אין דרך חזרה. ואז הוא נעלם. פוף. וההחלטה הייתה בידיים שלי. אז ידעתי מה לעשות. התקשרתי לפסיכולוגית. וברגע שהרמתי את הטלפון, ברגע הזה קרה משהו עוד יותר מוזר. גם שאר המספרים נעלמו. ולא כתבתי שום דבר במחברת, ולא פחדתי יותר שעברתי מול מראה. זאת הייתה רק אני. ובלילה הזה בכיתי כמו שלא בכיתי בחיים שלי, גם בגלל הצלקת שהחוויה הזאת השאירה לי בנפש. אבל בעיקר מהקלה, שמיד אחריה בא אושר. אז חיבקתי חזק חזק את ההורים שלי. אחרי הרבה מאוד זמן שלא הצלחתי לישון טוב בלילות, פשוט נרדמתי. והיום? היום אני במקום אחר לגמרי. נקריא לכם קטע שכתבתי, שנה אחרי הלילה הזה. עברה שנה. שנה שלמה מאז כל הטירוף. קראתי את המחברת שוב. לא להאמין איזה תהליך עברתי. הזוי. התבגרתי, למדתי, החכמתי. כל הדבר הזה שעברתי הפך אותי לבן אדם טוב יותר. עוד 3 שבועות אני אפסיק ללכת לפסיכולוגית, וזו תחושת סיפוק עצומה. ואחרי השנה הזאת, הבנתי פתאום שיש לי כוח רצון אדיר ונחישות מטורפת. אפילו התחלתי לעשות כושר. יש לי הרבה יותר חברות טובות. אני משתתפת בשיעורים, רוקדת מול המראה, אוהבת את עצמי ואת היתרונות שבי, ומודעת גם לחסרונות, ובכל יום פועלת כדי לצמצם אותם. אני מאמינה בעצמי, מלאה בהכרת תודה לעולם ולכל מי שעזר לי בתקופות קשות. אני מבינה טוב יותר את האנשים סביבי, את השאיפות שלי והרצונות שלי.
אני מאמינה בשיפור עצמי, במימוש עצמי. אני מאמינה שאני יכולה לעשות הכל. וזה נותן הרגשה מדהימה. אבל למה אני פה? למה אני פה היום, על הבמה הזאת, מדברת איתכם, חשופה לחלוטין? אני פה כדי להעביר שני מסרים. המסר הראשון שיש לי, תפקחו עיניים. כי דיכאון בנוער קיים. וכל אחד מכם בקהל יכול לעשות עם זה משהו. בין אם אתם חברים או צוות חינוכי של מישהו שנמצא במצב הזה, לכו אליו, תדברו איתו. אני הכרתי פעם מישהו במחנה קיץ, שכמה שבועות אחרי המחנה הוא סיפר לי שהוא ביצע ניסיון התאבדות שנכשל. עכשיו, הוא לא הסכים לדבר על זה. אז אבא שלי הלך, בירר את הפרטים של ההורים שלו, מהמנהלת של המחנה, וכשהוא דיבר איתם, הוא שאל אותם שתי שאלות. אם הם מודעים למצב, ואם הוא מקבל טיפול. אז למזלנו, תשובות לשתי השאלות האלה היו חיוביות. אבל אני לא יודעת מה היה קורה, אם לא היה מדבר איתי. ואני בטוחה שיש עוד אלפי ילדים ונוער שגם הם נמצאים בבוץ הזה. אבל בגלל שהם לא מדברים על זה עם אף אחד, ואף אחד לא רואה את זה עליהם, הם רק שוקים עמוק יותר. אולי עד שאין דרך חזרה. אז אני כאן היום כדי לבקש מכם. לכו, תדברו איתם, עם החננה הזאת שיושבת בצד. וזה גם לא חייבת להיות היא. זה יכול להיות כל אחד. כל אחד שאתם רואים שמשהו לא בסדר איתו. כי לכו תדעו. אולי המילה הטובה שלכם, הצעת העזרה, תהיה הדבר שיציל אותם. המסר השני שיש לי, הוא לכל הנוער והאנשים בכללי, שגם להם יש מספר אחת קטן שלוחש להם בראש. מה עושים עם זה? איך מתמודדים? דבר ראשון, תכירו ברגשות שלכם. תכירו במספר אחת, שתיים, וגם אם זה נראה קשה בהתחלה, תכירו במספר שלוש. אבל אל תהפכו אותם לדמויות נפרדות מכם, כמו שאני עשיתי. אל תעשו את הטעות הזאת. כי המספרים האלה, הרגשות האלה, הם אתם. ואחרי שהבנתם את זה, תוכלו גם להבין שאתם יכולים לשלוט בהם. אני מבטיחה לכם, יש שם איזשהו אור בקצה המנהרה. גם אם אתם עדיין לא רואים אותו, הוא נמצא שם. אני רוצה היום שתילחמו. תילחמו על הזכות לראות את האור הזה. כי עם כל העזרה שבעולם, זה בידיים שלכם. תודה. תודה רבה.